טוב, שלום ל... רגע, אתם במתח, נכון? שזה יצליח. אני תמיד משוטט בזה. אני מסתכל, זה נורא יפה לי כזה להסתכל על מה ללחוץ. גם זה במאור. תאורת מצגת, יפה. אה? יפה? יפה. טוב, אז היינו בשבוע שעבר, קודם כל, בחשבון שלי זה כבר שלושה שבועות רצופים. נכון, אחד מצ'וקמק ועוד אחד נורמל, ועכשיו זה השינשאלה שיעבור יפה. זהו, אז זה הפרק היומי, אבל אנחנו, בתפקיד שלנו, אנחנו לא במענה של איוב, בתפקיד שלנו אנחנו היום הולכים להכיר יותר את הרעים, נכון? אני רק רוצה להזכיר, זה הפרק של היום, פרק י"ט, זה אומר שאנחנו בעצם כבר חודש בתוך המסע הזה של איוב, מחר זה יהיה חודש, ועשינו בעצם המפגש הראשון שככה השתקמק לו, המפגש של שבוע שעבר, זה היה ניסיון לשמוע את איוב, לשמוע את האישיות הזאת שאומר באופן מאוד ככה קשה על עצמו, מעבר למה שהתנ"ך אומר עליו או שאלוהים אומר עליו שהוא טעם וישר, ירא אלוהים, שר מרע, נכון? זה מה שהתנ"ך יודע לספר עליו. אבל הוא אומר על עצמו, לא שלבתי, לא שקטתי ולא נחתי. זאת אומרת, האיש היה איש חרדתי גם בימים הכי טובים שלו. והחרדות האלה, כמו שהוא אומר על עצמו, אשר יגורתי, בא לי. זאת אומרת, החרדה הובילה אותו, הדריכה אותו, וככה הוא מוצא את עצמו בתוך השבר הנורא של חייו. אז למדנו קצת את האיש ואת שיחו. עצרתי בשבוע שעבר בפרק י"ג, ששם הוא צועק אל הרעים, את הצעקה החשובה בעיניי, הוא משתיק אותה, משתיק באופן קשה, ואומר את האמירה שנלמדה אחר כך במשנה, כאיזושהי אמירה של עבד איוב את אלוהיו באהבה, שנאמר, נו נראה אתכם, כי אני כרגע זה, הן יקטלני, לא היחל עם וו. אתם זוכרים, הן יקטלני, לא היחל. זאת אומרת, בין כך ובין כך אני מייחל לו. וזה בעצם רגע מאוד דרמטי בסיפור, שאיוב רוצה, אומר, מייחל אל אלוהים. הוא רוצה מגע. עכשיו, כדי שאני אגיע לדבר הזה, זאת אומרת, עכשיו, לשם הגענו בשבוע שעבר, עכשיו אני הולך רברס, ואני הולך אל הרעים, אל אליפז, אל בלדד ואל צופר, שלושת הרעים. אני מזכיר לכם שהמבנה של הספר זה שלושה מעגלים, נכון? שלושה דיאלוגים, שהמעגל הראשון מסודר, אליפז איוב, בלדד איוב, צופר איוב. המעגל השני כנל, בדיוק אותו דבר. המעגל השלישי עם הנחה, רק אליפז ובלדד בלי צופר. ואז ייכנס לבמה הרביעי שהוא אליהו, עליו אנחנו נדבר בנפרד. אני רוצה להכיר היום את הפרופיל הזה של שלושת הרעים, מה הם בעצם אומרים, מה... נקודת המוצא זה שאנשים טובים. זאת נקודת מוצא. אנחנו הכרנו אותם בפגישה הראשונה, שבעה ימים ושבעה לילות יושבים ושותקים יחד עם איוב, כואבים את כאבו, קוראים את בגדיהם. אנשים טובים שבאים כדי לנחם. זאת אומרת, אין עניין להפוך אותם לבד גייז. זה נורא קל לעשות את זה, נכון? הוא האיש הסובל, הוא האיש המיוסר, והם האטומים, המצדיקי אלוה, שלא קשובים לכאב של האדם. ככה זה נראה. האמת שבסוף הספר, גם אלוהים עצמו כועס על הרעים. זאת אומרת, גם לא רק אנחנו כועסים עליהם, אלא כולם כועסים עליהם. אבל אני רוצה עכשיו לא לכעוס עליהם. אני רוצה להכיר אותם. אי אפשר, אתם יודעים, אי אפשר להכיר בכעס. צריך לפתוח משהו בתוכך כדי לייצר תנועה של היכרות.
אז נלך לפי הסדר. מה שנשתדל להספיק, זה הולך הראשון שבהם, פרק ד', בסדר? פרק ד' זה אליפז, ואפשר לומר די בוודאות שאליפז הוא הגדול שבחבורה. די בוודאות, כי הוא גם מדבר ראשון, והוא גם מדבר על זקנה, וגם כשאלוהים בסוף מדבר על הרים, הוא פונה רק לאליפז, כאילו הנציג של המנהיגות של החבורה הזאת. נקשיב קצת למילים ואחרי זה נדבר, נכון? ראוי? בואו ניכנס קצת לסיפור. עומר, ברוך הבא. איוב, פרק ד'. ויען אליפז התימני ויומר, הניסה דבר אליך תלאה ועצור במילין, מי יוכל? הנה ייסרת רבים וידיים רפות תחזק, כושל יקימון מלך וברכיים קורעות תאמץ, כי אתה תבוא אליך ותלה, תיגע עדיך ותיבהל, הלא יראתך כסלתך, תקוותך ותום דרכך, זכורנה מיהו נקי עבד ואיפה ישרים נחדו. כאשר ראיתי חורשי אבן וזורעי עמל יקצרוהו, מנשמת אלוה יובדו ומרוח אפו יכלו, שאגת אריה וכל שחל ושיני חפירים ניטאו, לאיש עובד מבלי טרף ובני לוי יתפרדו. ואלי דבר יגונב ותיקח אוזני שמץ מנהו, ביסעיפים מחזיונות לילה, בנפול תרדמה על אנשים. פחד כרעני ורעדה, ורוב עצמותיי הפחיד, ורוח על פניי יחלוף, תסמר צערת בשרי. יעמוד ולא אכיר מראהו, תמונה לנגד עיניי, דממה וכל אשמה. האנוש מאלוה יצדק, אם מעושהו יתהר גאוויר. הן בעבדיו לא יאמין, ובמלאכיו ישים תהולה. אף שוכני ותי חומר, אשר באפר יסודם, ידכאום לפני אש. מבוקר לערב יוקטו, מבלי משים, לנצח יובדו. הלא ניסה יתרם בם, ימותו ולא בחוכמה. טוב. תראו, אחת הבעיות הכי גדולות באיוב זה כמובן השפה. זאת עברית כל כך גבוהה, כל כך שירית, כל כך לא מובנת. נכתבו על השפה, של איוב נכתבו דברים רבים. בימים אלה יושבת אישה כותבת דוקטורט על ההמצאות העבריות בשפה של איוב, והיא מצאה 200 מילים שהמציא איוב. 200 מילים שהן ייחודיות רק לאיוב, שהשפה העברית מאמצה רק מאיוב. זה שפה עשירה וקשה, וחלק מהתפקיד שלנו זה להבין אותו, לא כל מילה, אבל להבין אותו, ובעיקר את המזג. כלומר, כשאתה גומר פרק הזה ואתה שואל, אדוני אליפז, מה אתה רוצה מהחיים שלי? כאילו, מה אמרת? עכשיו, ברור לכם שזה לא, תמיד שואלים, זה היה או לא היה. אין מצב שיושב בן אדם, מתגרד עם החרס שם, עם 10 קברים פתוחים, נכון, שרק גמר את השבעה, ופתאום בא אליו המנחם הזה, ומתחיל להגיד לו את השירה הגבוהה הזאת. זה הרי ברור לכם שזאת יצירה. גם המבנה של הספר מחייב אתכם להגיד שזאת יצירה. מישהו יצר פה את המבנה השלם הזה, זה הכל מסודר, זה הכל, זה גבוה, זה, מישהו ישב במעבדה, בתנאי לוקסוס לדעתי, באלכסנדריה במצרים, ישב וכתב באמת את יצירת חייו. אבל היצירה הזאת מזמינה אותנו לקשב, אל מה יש לומר
אל אדם כמו איוב. אחרי שאיוב מקלל את יומו, אני מזכיר לכם, נכון? אחרי שאיוב מקלל את יומו, אתה מסתכל על השירה הזאת ואתה אומר, מה אומר אליפז הזקן שבכולם? מה בעצם הוא אומר? מה הטענה שלו? מה המענה שלו? שלא לומר מה הניחום שלו לאותו חבר שפתח את פי וקילל את יומו. אז הדבר הראשון, נורא קשה, אני מנסה להיות הכי אמפתי, הכי, אני אנסה, אבל רק להסביר קודם את המילים. הניסה דבר אליך תלאה ועצור במילין מי יוכל. בפירוש נורא פשטני אני עושה את זה, הוא אומר, פעם אחת נתנו לך ניסיון, נכון? כמו לעמוד בניסיון, הניסה דבר אליך. אתה התרגלת במשך שנים להיות מרופד. אתה היית עשיר, ואתה היית מלווה במשפחה טובה, והכל היה לך טוב. מעולם לא עמדת בשום ניסיון. פעם אחת אתה עומד בניסיון, והתגובה, תלאה. תלאה זה כמו לאות. אתה בבת אחת מאבד את הכוח שלך, לאות כקונטרסט לכוח, כן? ניסה דבר אליך, תלאה. זאת אומרת, אין לך שום יכולת לעמוד בניסיון. עצור במילים, מי יוכל? עכשיו יש לזה המון פירושים, אל מי מכוונות המילים הללו, עצור במילים, מי יוכל? פירוש אחד פשוט, אומר אליפז, הלוואי שהייתי מסוגל עכשיו לשתוק, אבל אני לא יכול. אני, אליפז, לא יכול לשתוק מול הדברים שאתה אמרת על קללת יומך, לא יכול לשתוק. עצור במילין, מי יוכל? אפשרות אחרת שמציעים הפרשנים, הלוואי שהייתי יכול לסתום לך את הפה. עצור במילין שלך, אבל מי יכול לסתום לך את הפה? אתה מדבר ומדבר ומדבר, זה שטויות. ואז הוא אומר את הדבר המפתיע הבא, הנה ייסרת רבים, וידיים רפות תחזק, כושל יקימון מלך, וברכיים קוראות תאמץ. אתה איוב, אתה אדון ארץ עוץ, שכל פעם שמישהו נפל, אתה היית מרים אותו. אין ניחום אבלים שאתה לא היית מתייצב, ועומד עם אנרגיה, ומצליח במילותיך, במילותיך, אתה היית מרים. כושל, פסוק ד', כושל, יקימון מלך, אתה מר מילים, אתה מר כוח, אתה יכול להרים כל אדם שנופל רק בזכות האנרגיה המדהימה שאתה מביא במילותיך. זאת אומרת, לא קרה בארץ עוץ שמישהו היה זקוק לעזרה ואתה לא היית שם. אתה איסרת רבים, אתה חיזקת, אתה העמדת, אתה, הכל אתה. והנה, פסוק ה', אתה תבוא אליך, פעם אחת אתה נפלת, ותלה. אני קורא את זה קצת בנגינה, אתם יודעים, ותלה, כלומר, אז אתה לאה, הוא חוזר אל השורש הזה של כמו לאה, נכון? כי אתה תבוא אליך ותלה, תיגע עדיך ותיבהל. זאת אומרת, היי, איוב, מה עובר עליך? עשרה קברים, נו באמת, חזק איוב, אתה הרי מסוגל לקום מכל דבר, אתה שנים אתה מחזק, אז איפה עכשיו אתה? עכשיו נכון, זה יכול להיות נורא מעצבן, נכון, שאתה רואה את המנחם אבלים הזה שאומר יאללה יאללה גבר גבר, כזה מין כמו סמל בצבא כזה שחוסר הבנה מוחלט למה שעובר על איוב. אבל נכון שאפשר גם לחשוב אחרת? אם הוא היה יושב עם איוב ומתבכיין לא רק שבעה ימים ושבעה לילות, אלא ממשיך לבכות ולבכות ולבכות, ואיוב בוכה והוא בוכה, ואיוב בוכה והוא בוכה, והוא בוכה ואיוב... נו, נו, זה נחמה? חסר לי דמעות משל עצמי? הוא בעצם בא לאיוב, נותן לו ביתה איפה שצריך לתת ביתה, מכאיב לו מאוד מאוד, מכעיס אותו מאוד מאוד, ומוציא ממנו כוחות אחרים. זאת אומרת, האמון שהוא נותן באיוב הוא אמון גדול מאוד. אליפז אומר, אני מכיר אותך איוב,
אני הרי יודע מי אתה, אני יודע איזה כוחות יש לך, אני יודע איך אתה חיזקת, אני יודע. אז עכשיו אתה בנפילה, תקום. והוא אומר לו את המשפט הבא, זאת אומרת, ככה אני מציע לקרוא את, את פסוקי הפתיחה של אליפז, שהוא המבוגר האחראי. הוא אומר, אני לא אתן לך ליפול ולילל, די, מספיק, בשביל זה יש שיבה, עברה השיבה. עכשיו אני מחייב אותך לצאת מהבית. אני רואה מול העיניים כרגע, ממש תוך כדי שמילותיי יוצאות, יש אישה מאוד מאוד נדירה, שהייתה קצינת נפגעים בצהל. הרבה שנים היא הייתה קצינת נפגעים, וכשהיא השתחררה, היא הקימה עמותה, והעמותה הזאת, עמותה שאני זוכר פעם ראשונה שהיא הזמינה אותי, אני חשבתי שזה משהו מופרע לגמרי. היא עשתה מסיבה למשפחות, משפחות מסיבת חנוכה, נר ראשון של חנוכה, כל שנה היא עושה בביתה מסיבת חנוכה למשפחות שהצטרפו השנה אלינו. כן, משפחת השכול של משרד הביטחון. עכשיו, מי רוצה לבוא למסיבה כזאת? כן, הצטרף להם השנה, אתם מוזמנים. אם באוזניים היא מוציאה את האנשים אחד אחד, והיא מספרת לי אז, לפני שנים, כשלמדתי להכיר אותה, שהיא מגיעה אל משפחות שקולות הביתה, מיד בסוף השלושים, אומרת, היא מסדרת קוסמטיקה, טיפולי גוף, בתי קווי, היא מוציאה מהבית. עכשיו, האישה הזאת לא נותנת מנוחה, ומספרים לי משפחות, אני משער לעצמי, אני משער, אין מצב במדינת ישראל שאתה תשב באולם כזה ואתה לא תיגע אישית בבני אדם, שבהתחלה מקבלים אותה ממש בבהלה ובכעס, ולאט לאט זה תהליך מטורף, תהליך מטורף. איפשהו אני מזהה את אליפז בקטע הזה, אליפז שאומר לאיוב, מספיק, מה זה הלאות הזאת? עם לאות אתה לא תצליח לעשות כלום בחיים שלך. ואז הוא אומר לו, אם אתם הולכים איתי עם הפס כל האפשרי הזה, אני לא אומר האפשרי הזה, אתם תנסו להתמודד איתי גם על הפסוק, הלא יראתך כסלתך, תקוותך ותום דרכך. כשאני שואל מה זה יראתך כסלתך, התשובה הנכונה היא כמובן, אתם לומדים איתי כבר המון זמן, התשובה הנכונה היחידה היא מחלוקת. אתם יודעים, נכון? אין מצב לשאלה גם בלי תשובה שהיא מחלוקת. עכשיו בואו נעשה את הרב שטיינזלץ קודם, נכון? אני רק מאמן אתכם בלהיכנס לאתר כל פעם, עד שזה יהיה לכם ככה חלק משגרת יומכם. אני שם את הסמן על המילה הזאת, יראתך כסלתך. אומר הרב שטיינזלץ, הלא יראתך, יראת השם שלך, הייתה ראויה להיות כסלתך, ביטחונך, יציבותך, תקוותך ותום דרכך. אתה יכול להישען על דרכך השלמות מן העבר. זאת אומרת, יראתך כסלתך, הוא אומר זה, היציבות שלך, כסלתך במובן של כמו הכסלות, כמו עמוד, כמו חלק ממבנה הגוף שלך, מהאנטומיה שלך, שאתה יציב בזכות העירה שלך, תקוותך ותום דרכך. זאת אומרת, מכיוון שאתה תם, ישר, ירא אלוהים ושר מרב, אז מה נותן לך את כושר העמידה? יראתך. אז הידיעה שלך שאתה ירא אלוהים ותם, ישר, שר מרב, זה נותן תקווה, עצם המידות שלך, זה תקוותך. כמובן שיש פרשנות אלטרנטיבית, שהיא בזה לאיוב. אם אתם תפתחו את רשי, ואתם יודעים איך פותרים את רשי, נכון? אין ברירה, נכון? אני פותח פה בבאות סמך. אני פותח את רשי, ואני הולך אל הפסוק יראתך כסלתך, כאן, במפרשים, רשי, אומר לנו רשי, זה אמור להיות בקצב הדיבור שלי, אבל הנה. אומר רשי, כסלתך, מחמת כסילות היא, ולא מדעת שלמה. רשי מפרש כסלתך כסיל, יראתך כסלתך היא,
כסילות ולא דעת שלמה, וכן תקוותיך ותום דחיך, הכל כסילות. ואם תסתכלו על הדיבור המתחיל הראשון ברשי, הלא אתה סופך מוכיח על תחילתך, שירתך שהיית ירא שמיים, זה שקר. זאת אומרת, כאן זה נורא תוקפני. מה שרשי טוען בפירוש שלו על ירתך כסלתך, זה שאליפז יורד מאוד מאוד באלימות על איוב. אומר, אתה שקרן. כל מערך חייך של טעם, ישר, ירא אלוהים, הכל שקר. ירתך כסלתך, זה שקר שלך, זה כסלות שלך. אתה כאילו טעם, כאילו ירא שמיים. עכשיו, כמובן, חלילה לי לומר שהפירוש של רש"י לא אפשרי. ברור שזה אפשרי. אבל באופי שניסיתי להשמיע את אליפז מקודם, זה לא מתאים. אליפז מחזק את איוב, הוא לא אומר, מי שבא אל האבל המסכן הזה איוב ואומר לו, אתה שקרן, מה הועלת? מה הועלת? קברת לו בור יותר עמוק. הרי זה לא יוצא ממנו כוחות של חיים, זה יוצא ממנו רק שקיעה נוגה. אז אני מעדיף את הפירוש, הרב שטיינזץ לא המציא את זה, הפירוש של הרב שטיינזץ מופיע אצל האבן עזרא, והוא בחר בין רש"י ואבן עזרא, הוא בחר את אבן עזרא, ואני מעדיף את הפירוש הזה. אוקיי, בואו נמשיך. אז קודם כל אליפז בפסקול הזה, א', מאמין באיוב, הוא מאמין באיוב, הוא אומר יש לך כוחות, אתה אדם גדול, אתה אדם עם עמוד שדרה, אתה אדם שעשה המון טוב לעולם, ועכשיו אתה בנפילה עמוקה. אז צא מזה, צא מזה. זה מה שאליפז אומר לו. אליפז, אגב, בשלב הזה, לא אומר מילה אחת להעריך את איוב כך או אחרת. זאת אומרת, אם הוא חוטא או לא חוטא, למה באה אליי הרעה הזאת? לא מעניין אותו. אליפז לא מתעסק כרגע במדידה של הצדק האלוהי של הטוב הרע כרגע. אחר כך, אחרי שהוא אומר את זה, אז הוא אומר לו את המשפט הקשה הבא. זכור נא, פסוק זין, מי הוא נקי עבד? ואיפה ישרים ניחדו? שכאן זאת הרמיזה הראשונה שאומר, עולמו של האלוהים הוא עולם של צדק. ישר לא עובד. הוא לא נכחד. אתם רואים את זה, נכון? ישר לא נכחד, נקי לא עובד. עכשיו, אם הייתם שואלים את אליפז, האם איוב ישר? התשובה, כן, כן. האם איוב עבד? התשובה, לא. אתה מבקש מקלל את יומך, ארור יום יוולד בו. אתה רוצה להחזיר את העולם שלך לאיזושהי נקודת קדם חיים? אני אומר לך שני דברים, אליף. אני אליפז אומר לך איוב שני דברים. א', אתה ישר ואתה תם ויש לך קומה ואתה אדם גדול. אתה עכשיו נפול מאוד, אתה לאג מאוד, אתה בנקודת נומך של החיים שלך. אבל אני אומר לך, אין דבר כזה שישר או נקי עבד. ולכן, אתה תצא מזה. בגלל שמי שאתה, בגלל המידות שלך, בגלל האישיות שלך, אני יודע שאתה תצא מזה. כלומר, את הפירוש הזה שאני אומר, זכור נא, מי נקי עבד ואיפה ישרים נכחדו, הרבה מהפרשנים, אם אתם נכנסים בבית ללמוד עם פרשנים, הרבה מהפרשנים טוענים שפה תוקף אליפז את איוב. שאומר לו, מה אתה? אתה מלוכלך, אתה לא נקי, אתה עקום, אתה לא ישר, אתה חוטא, אתה לא צדיק. כלומר, כנגד מה שאנחנו יודעים על איוב, אז הם קוראים את זה כמתקפה של אליפז על איוב. אני לא אוהב את הפרשנות הזאת. אני אומר, הפרשנות היא פתוחה. אני מרגיש שהוא אומר לו, אתה לא עובד. כלומר, הדגש הוא על העובד, על הנכחד. אתה לא עובד, אתה לא נכחד, אתה בנפילה, אבל אתה לא בהתרסקות. זה נקודת אמון. טוב, ואז, נכון, הוא משמיע לו קולות של שאגת אריה, קול שחל, למה הוא אומר את זה? את השאגת אריה וקול שחל ושיני כפירים ניטאו, זאת אומרת ש... מה? מה הוא רוצה להשמיע לי פה פתאום? מה אכפת לי שהאריה שואג פתאום, ווסידוס, מה? ווסטי צחדו.
למה הוא אומר את זה? ביטויו, אומר הרב שטיינזלץ, ביטויו הראשון של הזעם האלוהי מערער את החזקים ביותר. זאת אומרת, זה פירוש פשוט, מאוד פשוט. מה הוא אומר? הוא אומר, אתה עכשיו במצב של קריסה, נכון? גם אם היית מלך החיות, כן, היית אריה, נכון? שגת אריה, כל שחר, שני כפירים, והיית, האריה הזה היה חוטף את מה שאתה חטפת, היו נושרות לו השיניים מרוב אימה. זאת אומרת, אתה לא צריך להרגיש שאתה אדם לא ראוי. אתה קיבלת מכה כל כך קשה, שאתה עכשיו במצב לאה, ושוב בפרשנות שלי, אני נותן לך לגיטימציה ללאות שלך. אני מבין שאתה במצב, אני רק אומר, אתה לא יכול להישאר בזה. ככה אתם מבינים את הכיוון. ואז הוא אומר לו את הדבר הבא. הוא אומר לו, אליי דבר יגונב. כל הפסקה הבאה, אני לא רוצה עכשיו ככה להאריך מדי, כל הפסקה הבאה, במילים נורא פשוטות יחסית, אומר אליפז, אני חוויתי התגלות. בשונה ממך שאתה חווה הסתלקות, אני בא אליך כרגע מתוך עולם של התגלות אלוהית. איפה הייתה ההתגלות האלוהית שלי? בחלום הלילה. אתם רואים? הוא אומר לו, אליי דבר יגונב, כי בגניבה, בגניבה קיבלתי התגלות. בסיפים, חזיונות לילה, בנפול תרדמה, פחד קרני, רוח על פניי החלוף. נכון שזה המקור לחלף עם הרוח. נכון? אתם מבינים שזה בא מי שתרגם את זה, לקח את זה מכאן. רוח על פניי החלוף, שערת תסמר שערת בשרים. יעמוד ולא אכיר מראה, ותמונה לנגד עיניי, דממה וכל ישמע. כל המילים השמחות הללו באות להגיד, חוויתי משהו אקסטטי, משהו מערבל חושים, נכון? דממה וכל ישמע, מראות לילה, פחד פחדים. זה מראה, זה התגלות. הרמב״ם כותב על הדבר הזה, שזה הנמוכה שבמדרגות הנבואה. זאת אומרת, יפה לך אליפז, אתה זכית להגיע למדרגה הנמוכה שבהתגלות. כמובן, הגבוהה שבהתגלויות היא פנים אל פנים, לדבר בו מראה ולא בחידות. משה רבנו, נכון? זה הגובה שאדם לא יכול להגיע, כי משה לבדו הוא אבי הנביאים. אבל זאת הנמוכה שאדם חווה התגלות בחלום. אוקיי, בסדר. מה ראיתי בחלום? אחרי שדממה וקול ישמע, זאת אומרת, כל זה הקדמה להגיד, חוויתי התגלות, שמעתי קול, ואז האנוש מאלוה יצדק? אם מעושה הוא יתהר גבר? הן בעבדיו לא יאמין, ובמלאכיו ישים תהולה, אף שוכני בתי החומר, אשר באפר יסודם ידקום לפני אש. מה תמצית ההתגלות שהתגלתה לו בחלום הלילה? האנוש מאלוה יצדק, אם מעושה הוא יתהר גבר, הן בעבדיו לא יאמין, ובמלאכיו ישים תהולה. תהולה זה לא תהילה. אסור להתבלבל בזה, אנחנו עם קמץ גדול, תהולה. תהולה, אומר הרב שטיינזלץ בצדק, בפשטות, הוללות, מלשון להתהולל. ואם אתם מתרגמים טוב את הפסוק הזה, שמה הוא אומר על האלוהים? גם צבא השמיים, המלאכים, אלה שאני חוויתי בהתגלות שלי, הוא לא מאמין בהם. הן בעבדיו לא יאמין. ובמלאכיו ישים תהולה, זאת אומרת, האלוהים האחד חווה בהתגלות שאני חוויתי, חווה בדידות מזהרת של אמון. יש לו איזה חוסר אמון בסיסי בכל משרתיו שכוללים את מי? למעלה ולמטה. זאת אומרת, מה שרוצה לספר אליפז, הוא אומר, תשמע, אני ראיתי התגלות ובהתגלות שלי התברר לי שאפילו במלאכיו ישים תהולה. ואז הפסוק הבא, אף שוכני בתי חומר אשר באפר יסודם, שזה אנחנו,
איזה ביטוי לבני אדם, נכון? שוכני בתי חומר, אשר בעפר יסודם. זאת אומרת, מול אותם כוחות שמימיים של מלאכים, של שרפים, של חיות קודש, אני לא יודע מה, מול זה עומד אדם שיסודו מעפר וסופו לעפר, והוא אומר, הן במלאכיו ישים תהולה. זאת אומרת, הן בעבדיו, סליחה, לא יאמין, במלאכיו ישים תהולה, שזה אומר עכשיו מה? מה אני אומר לאיוב? שוב עם הפסקול שאני אליפז מדבר אליך איוב. מה אמרתי לך? הן בעבדיו לא יאמין, במלאכיו ישים תהולה, אף שוכני חום, בתי חומר. מה הוא בעצם אומר? אני חוזר למילה הראשונה הראשונה שאליפז פותח את פיו ואומר. מה המילה הראשונה שהוא אומר? ה? לחזור הלאה, למעלה. המילה הראשונה, ה? הניסה. ככה הוא פותח את פיו. זהו ניסיון. ובניסיון אף אחד לא בטוח שהוא יעמוד. זה ניסיון קשה, איוב, גם במלאכיו לא יאמין. זה דבר מזעזע. זאת אומרת, האלוהים האחד הזה, שהוא השלם, והוא הבטוח, והוא הוודאי, והוא הנצח, והוא והוא והוא, נכון, אנחנו אולי נדבר על זה, הוא ואין בלתו. זאת אומרת, מבחינת האמון שמישהו יכול לעמוד בכל דבר, לא יאמין. לא יאמין. במלאכיו לא יאמין. ועבדיו ישים תהולה. אף שוכני בתי חומר. אתה בניסיון, איוב. אתה בניסיון, אם אתה מסוגל לצאת מזה או לא לצאת מזה. ואני, אליפז, תפקידי להושיט לך יד ולמשוך אותך. להגיד לך שאתה תצא מזה. אחלה בן אדם. אחלה בן אדם. עכשיו, למה אנחנו זוכרים אותו רע? אתם גם זוכרים אותו רע? נכון, נכון, מאוד מאוד. בפעם השלישית הוא יגיד דברים בלתי נסבלים, בלתי נסלחים, אבל למה שאני אקדים את המאוחר? אנחנו עוד לא שם. היום אנחנו פרק י"ט שאנחנו עוד בסיבוב השני. הסיבוב השלישי הוא נורא, הוא נורא. ואליפז עולה על כולם. לאליפז נמאס בסוף. אבל הוא מתחיל, בעיניי, בא לבכות. הוא בא כחבר אחראי, מבוגר, שמאמין בחבר שלו. ואומר לו, תשמע, אנחנו כולנו שוכני בתי חומר, אף אחד לא עומד בניסיון. עכשיו אנחנו יכולים להשתדל ביחד. בעבדיו, נכון? מלאכיו, מה אתה מלאך? אתה בן אדם, אתה קרוץ חומר איוב. יש עוד פרק של אליפז, אני לא רוצה כאילו, בסדר, אתם מבטרים לי. את התשובה של איוב אנחנו דיברנו בפעם שעברה, נכון? דיברנו על המשקולת הזאת הקשה לו ועל התחושה של הבגידה של הרעים. כל זה, תעשו לי רק עם הראש שדיברנו שבוע שעבר, בסדר? אז איוב אמר את מה שאיוב, הוא מסיים איוב בפרק זין, בסדר? איוב מסיים בפרק זין, כשהוא עונה... כשהוא בעצם חוזר על הדברים כמעט הייתי אומר הרגילים שלו, שהוא אומר אני רוצה את המנוחה, אני רוצה את המנוחה, בעצם אני לא רוצה לעמוד בניסיון, זה מה שהוא אומר. בסדר? מאסתי, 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 אתם רואים את זה. אני רוצה את שני הפסוקים האחרונים של איוב במענה שלו לאליפז. בסדר? שני הפסוקים האחרונים של איוב במענה לאליפז. חטאתי מה אפעל לך נוצר האדם, למה שמתני למפגע לך ואהיה עליי למסע. נכון, אם אתה עושה לי ניסיון, לא עמדתי, חטאתי. ומה לא תישא פישי ותעביר את אבוני, כי אתה לאפר אשכב ושחרתני ואינני. למי הוא פונה? למי הוא פונה? הוא בעצם עונה לאליפז. כשהוא אומר ושחרתני ואינני, רק את הפסוק הזה אני רוצה שתלכדו בעיניים, כי אני תכף אטפל בו. עוד פעם, בסדר? אני נעזר בשטיינזלץ. בסדר? מדוע לא תסלח לפשעי ותעביר את אבוני, כי אתה עוד מעט, הוא אומר, כי אתה זה עכשיו, לאפר אשכב. ושחרתני, כמו שחר, נכון? אז שטיינזלץ אומר, תחפש אותי. שחרתני, תחפש אותי ואינני. הנח לי להשתחרר מהאיסורים הללו, אחיה כמו שאחיה, מות מתי שמות, אין טעם להוסיף עוד סבל. אומר רב שטיינזץ, למרות שאיוב
מזכיר כאן את חטאיו, אין הוא רואה בהם את הגורמים לסבלו. הוא מודה שכאדם יכול להיות שהוא חטא, אבל העונש שקיבל אינו מקביל לכל החטאים שהיו באפשרותו לעשות. על כן הוא לא מבין למה יראה לו כך. הוא מתלונן, אם קודם לכן הוא תיאר כמה קשה לו, כעת הוא פשוט מבקש למות בשקט, שזה חוזר לטענה הראשונה שלו. אני מבקש לומר מילה אחת אחרת. השחרטני, כשאני קורא את הפסוק האחרון, אני מרגיש שהוא פונה לאליפז, או לרעים. פונה לאליפז, זה לשון יחיד. הוא אומר, די, אתה רוצה לעודד אותי, בבוקר אתה תחפש אותי, נכון שחר, תבוא בבוקר לחפש אותי, שחרטני, הלוואי שאני לא אהיה. עכשיו אתם מכירים את התמונה הזוועתית הזאת, נכון? שאתה נפרד מחולה בלילה, חולה שנגיד ככה, שנוטה למות, ואומר החולה, הלוואי שלא תמצא אותי בבוקר. זה נורא, נכון? זה... כאילו, בכלל למה אתם יצאתם מהבית לשמוע איוב? זה מה שאני שואל. אבל כאילו, בא לך לבכות. זה בטח עדיף ממהדורת חדשות, אבל אני רוצה להגיד, שחרטני, הוא אומר, אתה תחפש אותי, אני לא אהיה. זאת תפילתו של איוב. זאת תמצית התפילה שלו, שאני לא אקום בבוקר. זה מספיק לי. עכשיו אתם מבינים, רק צריך להגיד, שאין התאבדות בעולמו. המושג הזה שאדם יסיים את חייו בעצמו, המצב הזה לא קיים. הוא מתפלל שאלוהים יעשה את מה שיעשה, אבל הרעיון שאדם ייקח את חייו בידיו, זה מחוץ ללקסיקון בכלל. אוקיי. ועכשיו, עם התודעה הזאת, היינו אצל אליפז, נגעתי במענה של איוב, ואני עכשיו הולך להכיר את בלדד. אני עושה לעצמי עבודה יותר קשה. עם אליפז אני ממש אומר, וואו, איזה כיף שיש כזה חבר. עם בלדד זה הולך להיות קשה. ויען בלדד השוחי ויומר, עד אן תמלל אלה ורוח כביר אמרי... לא, אני סתם אסתכל, מה נעשה? אתם רוצים לשמוע את הכל או שזה בזבז זמן? רוצים לשמוע? לא, זה עוזר, תאמינו לי שזה עוזר, זה ייקח 2.5 דקות. למה אני שואל בכלל? פרק למה פרק. אני דמוקרט כזה? ויען בלדד השוחי ויאמר, עד אן תמלל אלה ורוח כביר אמרי פיך? האל יאבט משפט, ואם שדי יאבט צדק. אם בניך חטאו לו, וישלכם ביד פשעם. אם... רגע, זה לא התכוונתי. עכשיו זה יתחיל מהתחלה. אתה תשחרר אל אל, ואל שדי תתחנן. אם זך וישר אתה, כי אתה יאיר עליך, ושילם נבט צדקך. והיה ראשיתך מצער, ואחריתך יסגה מאוד. כי שאלנה לדור ראשון, וכונן לחקר אבותם. כי תמול אנחנו ולא נדע, כי צל ימינו עלי ארץ. הלא הם יורוך, יאמרו לך, ומליבם יוציאו מילים. היגאה גומה בלא ביצה, יסגה אחו ולי מים. עודנו ואיבו לא ייכתף, ולפני כל חציר ייבש. כן אורחות כל שוכחי אל, ותקוות חנף תובד. אשר יקוט כסלו, ובית עכביש מבטחו. ישען על ביתו ולא יעמוד, יחזיק בו ולא יקום. רטוב הוא לפני שמש, ועל גנתו יונקתו תצא. על גל שורשיו יסובחו, בית אבנים יחזה. אם יבלענו ממקומו, וכי חשבו לא ראיתיך. הן הוא מסוס דרכו, ומאפר אחר יצמחו. הן אל לא ימאסתם, ולא יחזיק ביד מרעים, עד ימלא שחוק פיך, ושפתיך תרועה. שונאיך ילבשו בושת, ואוהל רשעים איננו.
עשר שניות הפסקה לצריך משהו לרננה, ואז זה ממשיך. זה היה הפסקת פרסומות. אתם אוהבים אותו? אתם אוהבים אותו? אתם לא מבינים אותו. בואו נתחיל בנקודה שדיברתי עליה בשבוע שעבר, כשהתחלתי את המענה של איוב לאליפז. אז הפסוק שאותי ככה הכי טלטל, זה היה פסוק ד' שלפניכם, זה ראשית המענה של איוב, שאומר חיצי שדי עמדי אשר חמתם שותה רוחי. אתם זוכרים את התמונת מזרק הזאת ששואבת את הרוח? זוועה. התודעה של איוב שאלוהים תקע בו חץ, ובמקום להזריק אנרגיה, שאב ממנו את הרוח. עכשיו, זאת היא תודעה איומה. כשאדם מרגיש שהרוח, לא הגוף בוגד, הגוף בוגד. לא על זה הוא מתלונן. הוא שאב רוחי. התחושה של איוב זה, אני נטול רוח. ואם אין בי רוח, למה לי חיים? או איזה מין חיים זה בלי רוח? עכשיו, אמרתי לכם בשבוע שעבר שכשאתם קוראים איוב, תעקבו אחרי מוטיב הרוח. הרוח שהיא החיות, הויטליות של האדם. זה מסתובב כל הספר, כל הספר. ועכשיו, המשפט הראשון, אתם יודעים, זה נורא נורא מעניין להקפיד ולשמוע את המשפט הראשון שאומר בלדד בפרק ח', אומר בלדד, עד אן תמלל אלה ורוח כביר אמרי פיך. מה אתה אומר? אתה אומר אלוהים שאב ממני את הרוח. אני בלדד אומר לך, אתה מלא מלא רוח, אבל הרוח שלך היא רוח של הבל. זאת אומרת, מה זה? תראו את המילים, עד אן תמלל אלה ורוח כביר אמרי פיך. מה פירוש תמלל? אומרת אני אעשה את זה בעל פה כדי לא לשחק יותר מדי. בספר בראשית, כשהאדם נברא, קורא לו האלוהים בשם נפש חיה. זה השם הראשון שניתן לאדם, נפש חיה. בא תרגום אונקלוס ואומר, מה זה נפש חיה? רוח ממללה. כוח הדיבור של האדם זה נפש החיה שלו. אומר בלדד לאיוב, אתה אומר שהוא נוטל ממך את הרוח, תראה כמה מילים אתה מדבר. רוח ממללה, אתה לא סותם את הפה לרגע. אדם שאין בו רוח, לא שומעים ממנו את מה שאיוב מפיק. עד אן תמלל אלה. ככה הוא פותח את פיו, הוא אומר, אתה גדוש ברוח. רוח כביר אמרי פיך. ועכשיו, אם אתה שואל אותי, מה קורה פה? בוא אני אגיד לך. האל יעוות משפט? אם שדי יעוות צדק, כאן אני מתווכח עם עומר פרנקל שקרא את זה בניחותה.
צריך לקרוא את זה בתמיהה קשה. איך אתה מעז לחשוב? האל יעוות משפט, אם שדי יעוות צדק. ואז הוא אומר את הדבר המזעזע הבא. אם בניך חטאו לו, וישלכם ביד פשעם. תזכרו, 10 קברים פתוחים מול העיניים, מצביע עליהם בלדד, ואומר, אם יש פה 10 קברים, יש פה 10 חוטאים. וישלכם ביד פשעם. כאן נולד הז'אנר הזה של לכל אסון יש פשר. נכון? אם יש תאונת רכבת, אז יש את זה. ואם יש את זה, אז יש את זה. נכון? לכל דבר יש חשבון. יש אנשים שמנהלים פנקסנות של האלוהים. בלדד, עכשיו שוב, אני מרגיש שאני בוגד בתפקיד שנטלתי לעצמי. נכון? אז קודם כל אני אהיה ילד הרע, ואחרי זה אני אנסה לתקן. בלדד הוא הפנקסאי הראשון שמנהל את הפנקסנות של השמיים, ואומר לי, יוב, אני יודע, בניך חטאו, וזהו. זה נורא, זה כאילו, לא בא לך להמשיך לשמוע אותו בכלל. איזה מין דיבור זה? בניך חטאו, לכן, וישלכם ביד פשעם. אז קודם כל זאתי תיאולוגיה, נכון? של שכר ועונש, שככה העולם בנוי. הרמב״ם במורה נבוכים, בחלק ג', כשהוא מדבר על הגמול, על ההשגחה ועל הגמול, אז הוא טוען שזוהי פילוסופיה שהיא מוכרת לנו בעולם, בעולם שלו. הוא לא טוען שזה פילוסופיה שלנו, של עם ישראל. הוא טוען שזה דווקא פילוסופיה שלקוחה מאחת מהפילוסופיות המוסלמיות. אבל הוא אומר, זה מוכר לנו. העמדה הזאת שאומרת גמול על המעשה. גמול טוב על מעשה טוב וגמול רע על מעשה רע. עכשיו, תחשבו על עצמכם כמה עמוקה התודעה הזאת בחינוך היהודי שלנו. במושג הזה של הפנקסנות. נכון? אז שכר ועונש זה הביטוי הכי אימננטי של הדבר הזה, אבל ככל שאתה חושב יותר, אתה מתנגד לזה יותר. נכון? ככל שאתה, אני לא רוצה להגיד ככל שאתה משכיל יותר, אבל ככל שאתה מתבונן יותר, אתה לא מוכן לחשוב שזה עובד בצורה כזאת, זה בלתי אפשרי, זה בלתי סביר. אבל אי אפשר להגיד שבלדד לא משקף פה עמדה עמוקה ויסודית בתולדות המחשבה האנושית. שאם יש השגחה, אז הגמול המעשה והגמול הם חלק מההוויה הזאת של האדם הדתי. ואז הוא אומר לו את התוצאה הבאה. אם אתה תשחרר אל אל ואל שדי תתחנן, אם זך וישר אתה, כי אתה יאיר עליך. עכשיו פה אתם חייבים לסגור את מה שהזכרתי כמילים אחרונות של איוב במענה לאליפז. הוא אומר לו, שחרטני ואינני. אומר, אתם מבינים שבלדד יושב שם ושומע את דבריו של איוב, ואומר לו, עד שאתה אומר לאליפז שחרטני ואינני, אולי אתה תשחרר אל אל. זאת אומרת, זה משחק אדיר. שאומר את אותו כוח שאתה תוקף עכשיו את אליפז, אתה אומר, הלוואי שאני אמות, תגיד אולי הלוואי שאני אחיה, אולי תשחרר אל אל, אולי אתה תייצר כוח של תקווה במקום כוח של יאוש, הרי זה ויסות כוחות, אומר בלדד לאיוב, אם יש בך את האנרגיה לקלל, אז יכולה להיות לך את האנרגיה גם לשחרר, לשחרר זאת אומרת לקוות, להתעורר אל בוקר. אם תשחרר אל אל ואל שדי תתחנן, אם זך וישר אתה, שימו לב, הוא לא אומר לאיוב שהוא חוטא. נכון, הוא אומר, בניך חטאו ואינם, אתה בייסורים קשים, אבל אם זך וישר אתה, שחרר אל אל, יאיר עליך, ושילם נבד צדקך, זאת אומרת, אתה תקבל את כל הטוב שמגיע לך. ראשיתך מצער, אחריתך יסגה מאוד. עד כאן, זה הדיבור, אני קורא לו החשבונאי,
שהוא באמת מכניס אותנו לעולם של השכר והעונש של צדיק וטוב לו, רשע ורע לו. אבל עכשיו בלדד זורק אותנו למחזות אחרים. הוא אומר לו, תשמע, אני לא ממציא, בשונה מאליפז שחווה התגלות, ובהתגלות שלו הוא אומר, הן בעבדיו לא יאמין, נכון? אני בא מעולם של מסורת. אני בא מהעולם של ההורים שלי. אני בא מהעולם של הדורות שקדמו לי. אני שייך לאיזושהי חוליה בשרשרת ארוכה ארוכה. הוא אומר, תמול שאנה לדור ראשון, חונן לחקר אבותם. הלו הם, כי תמול אנחנו לא נדע. צל ימינו עלי ארץ. הוא אומר, פרספקטיבה. אנחנו חיים מקטע, אנחנו לא חיים תמונת כל. אנחנו רגע בתוך עולם. אנחנו חוליה קטנה בתוך איזה שרשרת ענק. ואז הוא אומר, מה אני יודע מתוך התודעה הזאת? הם יורוך, מליבם יוצאו מונים. תסתכל על חוכמת כל הדורות. היגה גומה בלו ביצה, הסגה אחו בלו מים. אתם מכירים את התמונה הזאת, שאתה מסתכל ורואה צמחייה, עלי מים. אתה מבין שללא מים אתה מנותק, אתה מיובש. אתה אומר לאיוב, תחלחל פנימה. אל תצא החוצה, רד לעומקים. אתה לא יכול לחיות אם אתה לא מחובר לעומקים, לשורשים שלך. כן אורחות, עודו באיבו לא יכתף לפני כל חצי ריבש, כן אורחות כל שוכחי אל. זאת אומרת, כל מי שמבקש להתנתק, הוא מתייבש. אתה, כן, בשפתה של יהודית רביץ קוראים לזה, למי שאינו מאמין קשה לחיות השנה. האמונה ביסוד שלה, אומר בלדד, היא יניקה. אמונה הזאת יניקה אל שורשים. וכשאתה חי נטול אמונה, אז אין לך שום תקווה, אז אתה יבש, כמו חציר. והוא ממשיך הלאה, כן, את התיאור הזה, שהוא תיאור נורא, אשר יקוט כסלו, ובית עכביש מבטחו. אתם יודעים מי למד את הפרק הזה? בנסראללה. אתם יכולים לצחוק עד מחר. זה בדיוק מה שנסראללה אמר בנאום העכביש. אני מזכיר למי שלא זוכר, שיכנס לוויקיפדיה ויכתוב נסראללה נאום העכביש. בימי מלחמת לבנון השנייה, כשאנחנו הישראלים דיברנו דברי רהב על זה שאנחנו מחסלים את החיזבאללה, והתהדרנו באמירות ריקות, צריך לומר. הוא ישב בתוך בונקר ונשא נאום שכשאני הקשבתי לו אני רעדתי, לא מפחד אלא מבושה. הוא דיבר, נאום העכבי שלו אומר שאנחנו לא צריכים לעשות כלום. הוא אומר, כרגע המערכה הזאת הסתיימה. הוא מדבר על מלחמת לבנון השנייה. הוא אומר, המערכה הזאת הסתיימה, עכשיו ניתן ליהודים לאכול את עצמם, בגלל שאין להם שדרה. הם בנו לעצמם, הם טבעו לעצמם בית של קורי עכביש. והוא מדבר על העליות השונות ועל הפלגנות הפנימית. הוא אומר, בסוף הם יטבעו בתוך הקורים שהם קבעו לעצמם, וזה יסגור עליהם. זה אומר איוב. עכשיו, אני לא יודע אם נסראללה למד את זה או לא למד את זה, אבל זה בדיוק אותו דימוי, שהוא אומר, הדימוי הזה, אשר יקוט כסלו ואת עכביש מבטחו, אתה רואה את הקורים האלה, ואתה אומר, יש לי בית. אתה רואה את המתווה הזה של קורי עכביש, ואתה שם עליו את מבטחך. ישען על ביתו, לא יעמוד. יחזיק בו, לא יקום. רטוב הוא לפני שמש, ועל גנתו יונקתו יצא, על גל שורשיו יסובך, ובית אבנים יחזה. כלומר, אתה מדמיין שיש לך בית. אתה מדמיין שיש לך מתווה ביטחון. אתה מדמיין, אבל אתה חי בדמיונות. אם אתה לא מחובר לאיזשהו עומקים של שורש, של יניקה, הבית שלך לא יעמוד. העץ שלך לא יצמח. זה רציני. אני אומר, זה לא עכשיו לעסוק במשמעות של הנאום ההוא של נסראללה, אבל
זה בדיוק מה שבלדד אומר לאיוב. הוא אומר, אתה לא יכול לבנות את העולם שלך על מתווה של דמיונות, אתה צריך חיבור עומק למה שיש לך. הן אלו אם אסתם לא יחזיק ביד מרעים, עד ימלא שחוק פיך ושפתיך תרועה. איך היה צריך להיות כתוב עד ימלא? כמו בספר תהילים, אז ימלא, נכון? שחוק פינו, י' מ' ל' א'. למה הוא כתב עד ימלא עם ה' בטעות? לא. מה זה עד ימלא? זה כמו שהוא פתח ואמר, ממלל. הוא אומר שהמילים שלך יהיו רציניות, מחוברות, עמוקות, שורשיות, עד ימלא שחוק פיך. זאת אומרת, במקום שהמלל שלך יהיה רהב והבל, אתה תדבר דברים של טעם ושל עומק, עד ימלא שחוק פיך ושפתיך תרועה. שונך ילבשו בושת, אוהל ראשי מנינו. האם בלדד מדבר נגד איוב? ממש לא. ממש לא. הוא אומר לאיוב, אם אתה רק תכיר בעולמך, כן, בעולמך הגדול, תכיר במוגבלות שלך, בארעיות שלך, בזמניות שלך, תינק מתוך חוכמת כל הדורות שלפניך, תהיה מחובר אל השורשים שלך, מתוך הענבה הזאת אתה תוכל לייצר את התנועה של החיים, כי כרגע אתה רואה את העולם שלך קורס, הרגע הזה הוא רגע, הוא לא רק זמני, הוא גם מקוטע מאוד מה שאתה רואה. אתה לא רואה את התמונה השלמה. אם אתה תתחבר נכון, אז וראית ענוות ביתך, זאת אומרת, החיים שלך יחזרו למה שהיו. כך מציע בלדד לאיוב. איוב, כמו שאתם יכולים לדמיין, לא מאוד אוהב את הרעיונות של בלדד. אמנם ידעתי, אני לא קורא עכשיו את כל התשובה, אני גם חושב שקצת קראנו. אמנם ידעתי ככן, ומה יצדק אנוש עם אל? אם יחפוץ לריב, יחפוץ לריב עמו, לא יעננו אחת מאלף, חכם לבב, המצכוח, מי יקשה אליו הישלם? המעתיק הרים ולא ידעו, אשר פחם, כלומר הוא מספר לבלדד כמה אלוהים באמת גדול. מה, אני לא יודע שהכל זמני, אני לא יודע שהכל גדול. אשר אם צדקתי לא ענה לי, משפוטי התחנן. אם קראתי ויענני, את זה קראנו בשבוע שעבר. אם קראתי ויענני, לא אאמין כי יאזין קולי. אני לא מאמין בכלל שהוא מגיב למעשים שלי. הוא כל כך גדול שהוא לא רואה אותי בכלל. כן, זה התשובה של איוב, והוא אומר, אני כבר לא יודע מה ראינו ומה לא, אבל הוא אומר, ארץ ניתנה ביד רשע. ארץ ניתנה, כלומר, הוא מרגיש את ההתערבות עם השטן. ארץ ניתנה ביד רשע. אוקיי, אני מדלג הלאה. בסדר? הוא מבקש דבר אחד. הוא מבקש דבר אחד. כי לא איש כמוני איננו, נבוא יחדיו במשפט. לא יש בינינו מוכיח ישת ידו על שנינו. יסר מעלי שבטו, ואמתו אל תבעתני. אדברה או אדברה ולא יראינו. כי לא כן אנוכי עמדי. הוא ממשיך פרק י' ופונה לאלוהים. פרק י' הוא עוזב את הרעים ומדבר אל אלוהים. הוא אמרתי אל אלוה, אמרתי אל אלוה. כל הפרק הזה אני כבר לא יודע, למדנו או לא למדנו, אבל אני מדלג הלאה, בסדר? הוא פונה לאלוהים ואומר, אני דורש משפט. משפט שתגיד לי על מה, אתה, על מה פגעת בי. ולחלק הזה נכנס הרע השלישי, בסדר? שזה צופר הנעמתי. הוא השלישי בחבורה. אז ראינו קצת אליפז, ראינו קצת בלדד, ועכשיו צופר, אני לא עכשיו בלי עומר פרק. ויען צופר הנעמתי ויאמר, הרוב דברים לא יענה, ואם איש שפתיים יצדק, בדך מתים יחרישו, ותלעג ואין מחלים, ותומר זך לקחי, ובר הייתי בעיניך, ולמי תן אלו אדבר ויפתח שפתיו עמך. במילים שלנו, צופר כבר הכי פחות נחמד משלושתה. הוא אומר כמה דברים, נכון? מקודם הוא אמר, אתה מלא מילים, ממלל מילים, אומר בלדד. הוא אומר, צופר, רוב דברים לא יענה. אפשר לשתוק על הדברים האלה? איש שפתיים, איש זה, כל מה שיש לאיוב, הוא קורא לו,
איש שפתיים. מה אליפז אמר לו? מילך יקומון, נכון? אתה באמת, המוניטין הגדול של איוב היה כנראה רב מילים. הוא היה מלא מילים. אומר בלדד, אומר סליחה צופר, כל כך הרבה מילים, האיש שפתיים מצדק, מה שיש לך זה רק שפתיים. בדיך מתים יחרישו. שוב, קשה נורא להבין, נכון? אבל בדיך זה כמו הבדוטות שלך, כמו השקרים. בדיך זה לא ענפים של העץ, נכון? בד זה גם הענף של העץ. בדים כאן זה סיפורי בדים, בדיות, שקרים. כלומר, ההבלים שלך, השקרים שלך, הבדיות שלך, מתים יחרישו. עכשיו, זה בדיחה, נכון? הוא אומר, כאילו, אתה מדבר כל כך הרבה שקרים, שכל בית הקברות קם לתחייה רק מהשקרים. לא, מי יכול לעמוד בשקרים האלה? בדיך, מתים יחרישו, ותלעג ואין מחלים. עכשיו, למי לעג איוב? למי הוא לעג? הוא לעג לבלדד? הוא לעג לפי, אז הוא אומר, אתם חכמים, אתם מבינים. צופר כועס. צופר ממש מגיב בכעס. ותומר, זך לקחי? כלומר, נכון, אני איוב, אני זך, אני טהור, אני מזמין את אלוהים למשפט. עכשיו אני מציע לך, אומר צופר, נכון, אם מקודם אמרתי שבלדד הוא עורך חשבון, אז בלדד הוא עורך דין. זה צופר, צופר הוא עורך דין. צופר... המילה מתים, כשהיא נתקדת כמו כאן בשבא, ולא בצרף, פירושו בני אדם, אנשים. הנה, אנשים, כן. כמו אין בו מתום. נכון, נכון. שזה לא המתים, אלא את האנשים. תודה, תודה רבה. תודה. אולם ייתן אלוה דבר, ויפתח שפתיו עמך. ויגד לך תעלומות חוכמה, כי כפליים לתושייה. וכאן אני חייב לעצור שנייה. אני חושב שמה, אני אומר את זה אולי קצת חצי בדרשנות, אבל לא לגמרי. מה קורה כאן? נכון? 10 קברים, רכוש נעלם, איוב אומר, השם נתן, השם לקח, לא נותר בו כלום, הבשר שלו מלא שכין רע. אומר לו צופר, תגיד תודה, תגיד תודה. עכשיו, מה זה העורך דין הזה שאומר תגיד תודה? הוא אומר לו, אתה יודע, אם אתה מזמין את אלוהים למשפט, זה יהיה הרבה יותר קשה. מה שאומרים, חפ המציא. מכירים את הדבר הזה? זאת אומרת, אם קיבלת את מה שקיבלת, לך על זה. זה כמו עסקת טיעון. זאת אומרת, עדיף לך בלי משפט. יצאת בינינו, אומר, מה שאומרים בשפה של השוק, לי זה עולה יותר. נכון? כאילו, צופר, אני אומר את זה קצת בבדיחותה, אבל זה בעצם מה שצופר אומר לאיוב. הוא אומר, מה, אתה השתגעת, תגיד? אתה באמת רוצה שאלוהים יבוא למשפט? כפליים לתושייה. הוא אומר, אתה קיבלת בהנחה, קיבלת מבצע, סוף עונה מה שיצא לך. 10 ילדים מתים, רכוש הולך ושכין, אתה יודע מה היה יכול לקרות לך? מי ייתן אלו לדבר ויפתח שפתיו עמך ויגד לך תעלומות חוכמה, כי כפליים לתושייה. המילה תושייה היא מילה מיוחדת של איוב. מה אומרת המילה תושייה? אז רבנו שטיינזלץ, בסדר? כי כפליים דברים רבים יש לחוכמה, הוא אומר, תושייה לגלות לך, ודע כי ישה יכול לשכוח ולמחול לך אלוה מעווניך, אבל עליך להקשיב לו ולהמעיט דבריך. זה פרשנות שאומרת התושייה שווה חוכמה. עכשיו, כמו שאתם מבינים, ניתן לפרשנות, מה עוד אתם שומעים במילה תושייה? חולשה. תושייה במובן של תש כוחו, נכון? תשישות, זה גם כן בא במקום הזה, ויש ויכוח על זה, על ה... ויגד לך, נכון, תעלומות חוכמה, כי כפליים לתושייה. זאת אומרת, תשות יכולה להיות יותר קשה. ודע כי ישה לך אלוה מאבוניך.
ישה זה גם כן מילה שהוא כאילו מבטר או נושה, נכון? מאבוניך. החקר אלוה תמצא, התכלית שדי תמצא, גובי שמיים עטיפל, עמוקה משאול מתדה, ארוכה מארץ מידה ורחבה מני ים, אם יחלוף ויסגיר ויקיל מישיבנו, הוא ידם את אישה ויערב אם לא יתבונן. ואז הוא אומר את הדבר המזעזע הבא. זה איש כועס, צופר הוא לא נחמד. איש נבוב ילבב, ועיר פרא אדם יוולד. כאן הוא מדבר אל איוב. הוא אומר, מה זה נבוב? נכון, ריק. נבוב זה ריק. הוא אומר, איש נבוב ילבב. זאת אומרת, כמו בר לבב. הוא אומר, כל גורנישט, כל איש נבוב, פתאום הוא בר לבב, איש נבוב ילבב. עיר פרא, נכון שזה ביטוי לחמור, עיר פרא, כל חמור חושב שהוא בן אדם. להזכיר לכם, איש תם וישר, ירא אלוהים ושר מרע, חמור. זה לא נחמד. זה לא נחמד. ואז הוא אומר לו, ואני חושב שהוא הראשון שאומר את זה. ככה אני חושב. אם אתה הכינות ליבך ופרסת אליו כפיך, אתה פונה לאלוהים, פורס כפיים, מזמין אותו למשפט. אם אבן בידך, הרחיקהו. אל תשכן באוהליך עוולה. זאת אומרת, במקום שאתה תפרוס ידיים לשמיים, תפשפש בכיסים שלך. כלומר, תבדוק קודם כל, עד שאתה פורס ומזמין וצועק, תתחיל לבדוק. אם יש לך אבן בידיך, הרחיקהו. אל תשכן באוהליך עוולה, כי אז תישא פניך. אם אתה תעשה תיקון עמוק בתוך עולמך, אחרי שתעשה את התיקון הזה, אז אתה יכול להתפלל. מה אתה מעז בכלל להתפלל אליו או לפנות אליו לפני שעשית אוברול, לפני שעשית את הבדיקה של בדיקת החמץ בתוך עצמך? חצו, מה אתה עובר? וכך הוא ממשיך, ובטחת כי יש תקווה וחפרת לבטח תשקע ורבצת. הוא מסיים בגוד ניוז, נכון? ולעומת זה, עיני רשעים תכלנה ומנוס עבד מנה ותקוותה מפח נפש. זוהי תגובתו של צופר. קשה לי להיות נחמד אל צופר, אבל צופר בעצם בא לסתום את פיו של איוב, שלא מוכן לשמוע את דבריהם, לא של אליפז ולא של בלדד. הוא השלישי שבחבורה, שמגיב באמת בחמת כעס כלפי איוב, על החוסר, על היהירות שלו, על חוסר הנכונות שלו להקשיב. אז אוקיי. הסיפור, כמו שאתם מבינים, עכשיו ממשיך הלאה. אנחנו כבר בסיבוב השני והשלישי, ואני רוצה לסיים את הדקות שיש לנו בפרק של היום. כי הפרק של היום הוא פרק נורא נורא חשוב בהקשר הזה. אם אני הייתי בשיעור הקודם בדיבור של איוב, והשיעור היום זה הדיבור של הרעים, אז הפרק של היום זה המפגש. זה לא באמת מפגש, אבל מה קורה, מה אומר איוב אל הרעים, ממש אל הרעים. זה פרק נורא נורא חשוב. מה זה חשוב? כל הפרקים חשובים במידה, אבל אנחנו שומעים את זה עכשיו. בסדר, זה שתי דקות ואנחנו שומעים את זה. איוב פרק י"ט. ויען איוב ויאמר, עד אנה תוגיון נפשי ותדכאונני ומילים? זה 10 פעמים תחלימוני, לא תבושו, תהכרו לי. ואף אמנם שגיתי, איתי תלין משוגתי. אם אמנם עליי תגדילו, ותוכיחו עליי חרפתי, דעו אפוא כי אלוה יבטני, ומצודו עליי הקיף. הן אצעק חמס ולא אענה, אשבה ואין משפט, אורחי גדר ולא אעבור, ועל נתיבותיי חושך ישים. כבודי מעלי הפשיט, ויסר עטר את ראשי. יתצני סביב ואלך, ויסה כעץ תקוותי. ויחר עלי אפו, ויחשבני לא חצריו.
יחד יבואו גדודיו ויסולו עלי דרכם ויחנו סביב לאוהלי. אחי מעלי הרחיק ויודעי אך זרו ממני. חדלו קרוביי ומיודעי שכחוני. גרי ביתי ואמהותיי לזר תחשבוני. נוכרי הייתי ועיניהם. לעבדי קראתי ולא יענה, במופי את חנן לו. רוחי זרה לאשתי וחנותי לבני ויתני. גם עבילים מה עשו בי, אקומה וידברו בי. תיעבוני כל מתי סודי, וזה אהבתי נהפכו בי. באורי ובבשרי דבקה עצמי, ואתמלטה באור שיני. חונוני, חונוני אתם רעי, כי יד אלוה נגעה בי. למה תרדפוני כמו אל, ומבשרי לא תסבעו? מי ייתן אפו ויכתבון מילי, מי ייתן בספר ויוחקו. בעת ברזל ועופרת לעד בצור יחצבון. ואני ידעתי גואלי חי, ואחרון על אפר יקום. ואחר עורי נקפו זאת, ומבשרי אחזה אלוה. אשר אני אחזה לי, ועיניי ראו ולא זר, כלו חיליותיי בחקי. כי תאמרו מה נרדוף לו, ושורש דבר נמצא בי. גורו לכם מפני חרב, כי חמה עוונות חרב, למען תדעון שדון. אני אפילו מתלבט אם צריך לומר מילה, אבל קטע נורא נורא קשה. אני חושב שהוא לא קשה להבנה, הוא קשה לעיכול. סיימנו עוד סיבוב, בעצם זה הסיבוב השני, לפני הסיבוב השלישי של הדיאלוגים. הוא אומר להם, איוב, תגידו, לאן אתם לוקחים אותי? עד אנה תוגיון נפשי ותדכאונני במילים. המילים פה חוגגות את כל הספר. אנחנו מצליפים זה בזה מילים, והמילים הללו, במקום שהם יהיו מרפא, הם דיכאון על דיכאון. אנחנו מצליפים זה בזה. והוא אומר להם, איך הוא הגיע לעשר פעמים, זאת שאלה מעניינת, נכון? אבל הוא אומר, תחלימוני. זאת אומרת, אתם אומרים עליי דברים. עכשיו, זה ברור שכאן צופר, שהוא הקודם, נכון? צופר הוא הביטוי לאמירה הזאת שאתה חוטא. אנחנו דילגנו כאן על כל הדיאלוג השני, ששם גם אליפז וגם בלדד כבר אומרים, כן, כן, אתה צריך לעשות תיקון. כלומר, הם ממשיכים את צופר. אתה צריך לעשות תיקון. והוא אומר, תחלימוני. ואם שגיתי, איתי תלון משוגתי. זאת אומרת, אני יודע, אין הצדיק אשר יעשה טוב, אני יודע. אבל לאן אתם מובילים אותי? באתם לנחם אותי, מה עשיתם? ואז יש את התיאור הכי קשה, שהוא מתאר את הבדידות. ובתוך תיאור הבדידות יש תיאור כולל. הוא קודם כל אומר, אין משפט, אין שמיים, נכון? הוא אומר, אלוה יבטני, מצודו עליי כיף, אתם רואים את המצודה, עליי כיף, אצעק חמס לא אענה, השווע אין משפט, זאת אומרת, השמיים נחסמו לי, ואז אורחי גדר, לא אעבור, על נתיבותיי חושך ישים, כבודי מעליי אפשית, יסר עטרת ראשי, כלומר, המגע של בין שמיים לארץ נחסם עד תום. אני איבדתי את הקשר לשמיים, מה נשאר לי? מה נשאר לאדם שהשמיים נחסמו לו? ציפייה לאיזושהי נחמה על פני הארץ. ואז הוא מתאר את התיאור המזעזע. הוא מתאר פה מה קורה בארץ. כן, זה אחרי שהשמיים נחסמו. נכון? הוא אומר, כל הפסוקים האלה, יחד יבואו גדודה ויסולו עליי דרכם, יחנו סביב לא עלי. כל זה בסדר. ואז הוא אומר, תראה מה קרה הלאה. אחי מעלי הרחיק, יודעי זרו ממני. עכשיו אתם מכירים, מה זה אתם? כולנו מכירים
את הדבר הנורא הזה, שאדם נמצא באור, אז כל הכל נדבק אליו. הבית מלא, אנשי הקשר מציפים אותו, הטלפון לא מפסיק לצלצל, באים, הולכים, פרחים, שמחות. ופתאום, כשהבית קורס, כשיש את האימה החשיכה הגדולה, פתאום יש דממה. והדממה הזאת היא דממה מזוויעה. הוא אומר, אחי הרחיק, יודעי זרו ממני, פתאום זרים, חדלו קרוביי, מיודעי שכחוני. אני אומר את זה, אם היינו יושבים פה בחבורות של חמישה, נכון? אז תוך דקה היינו הופכים את זה לקבוצת תמיכה. לרעיון הזה של מה קורה בזמן קריסה, שבשבעה כולם באים ובאים ובאים, ודקה אחר כך. דקה אחר כך. נכון? הוא אומר, באתם לשבעה, ישבתם איתי, בכיתם איתי, ועכשיו אני בבדידות איומה, גרי, הוא אומר, חדלו קרוביי, מיודעי שכחוני, גרי ביתי, עמותיי, לזר תחשבוני, נוכרי הייתי ביניהם. הוא אומר, זה שאתמול היה הנהג שלי, נכון? לעבדי קראתי, לא יענה. אף אחד לא סופר אותי. כשהיה לי מעמד, הייתי בעל הון, הייתי עם שלטון, הייתי איש חשוב, כולם לקקו את הפר גלי. עכשיו, כשאני מחפש מישהו שיעזור, אין עם מי לדבר. עבדי קראתי, לא יענה, במופי התחנן לו. רוחי זרה לאשתי, חנותי לבני בטני, גם אבילים עשו בי, יקומה וידברו בי. הוא אומר, אני הפכתי להיות לממש אסקופה נדרסת על כולם. תיאבוני כל מתי סודי, וזה אהבתי. כלומר, כל מי שהיה נחשב לאנשים קרובים, סודים, כולם מחקו אותי. ואז הוא צועק את הצעקה הגדולה, בעיניי הגדולה שבכל הספר. חנוני או חנוני, חנוני אתם רעי. הוא אומר, מה נהיה איתכם? אתם השלושה, אתם רעי, אתם הייתם האמיצים שבאתם לשבת איתי, שבעה ימים, שבעה לילות, אני מבקש מכם, חנינה, חנוני, חנוני. השמיים נחסמו, הארץ נאבדה. מה נשאר לי בעולמי חוץ מלמען אחי ורעי? אומר, חנוני, חנוני, אתם רעי, כי יד אלוה נגע בי. מה, אתם גם אלוהים? איפה היד שלכם? למה תרדפוני כמו אל? מה נהיה איתכם שבחרתם להיות בפוזיציה של יד האלוהים? אלוהים מסתדר לבד, אני לא מסתדר לבד. למה תרדפוני כמו אל ומבשרי לא תסבאו? ואז הוא אומר, מה שנשאר לי זה לכתוב ספר. ככה נולד ספר איוב. הוא אומר, מי ייתן? ויכתבון מילי בספר ויוחקו. הוא אומר, אני את הצעקה הזאת אני רוצה שמישהו יכתוב. את הצעקה הזאת של הנטישה. את הצעקה של הבגידה. את הצעקה הזאת של אין עם מי לדבר, מי ייתן בספר יוחקו. הכמיהה הזאת של איוב, שהדברים האלה לא יובדו מן העולם, שלנצח אנשים יוכלו להיפגש עם הצעקה שלי, הצעקה של איוב. זה הפרק של היום. זה פרק כל כך גדול, כל כך חשוב, במקום הזה שאתה אומר כרעים, איפה אתה בוחר, איזה תפקיד אתה בוחר, במשחק הנורא הזה שבין אלוהים והשטן. איפה אתה מעמיד את עצמך בתוך הדרמה הגדולה הזאת? ואיוב צועק אל הרעים, אתם צריכים להיות רעים. אין לכם שום תפקיד אחר. הבחירה שלכם היא לא בין שמיים לארץ, אלא אתם מצווים להושיט ליד, ואתם בגדתם. אחי בגדו, הוא אמר בהתחלה, כמו נחל. ועכשיו הוא אומר, הוא צועק אליהם, צעקה אחרונה, צעקה אחרונה, חנוני, חנוני, אתם רעי. המשך כמובן יבוא, אבל אני מזהיר אתכם, שעכשיו אין את הכל, זאת אומרת, פעם הבאה זה עוד 10 פרקים, זה עוד שבועיים, עוד 10 פרקים. זאת אומרת, אתם צריכים להספיק עד כף ת', שזה חתיכת סיפור, כל יום מנה קטנה,
ולהדביק את הפער הזה, בעזרת השם ניפגש, עוד לא בשמחה, אבל כבר בשלב אחר של הספר. Thank you.